השבר בא ביום הראשון של הגירוש. היינו במצב פיזי עלוב, יורד גשם, אתה רעב. קודם כל, אין לך עתיד, אתה לא יודע לאן שאתה הולך. התברר מהר מאוד שסוף שיירה קוטים. מי נשאר בסוף? זקנים, חולים וכו'. ואת אלו לא פגשנו יותר. זאת שיירת מוות איטית. כי כל יום אתה קם עם פחות מ-10% אוכלוסייה. הגענו לכפר, בתוך הכפר אני שואל, עיקר, משקל אתה רוצה להחליף? בסדר, אני קופץ מהשיירה, נכנס אליו הבית, נתן לי לב, קצת לשאול קצת תפוחי אדמה וקמח, אני יוצא החוצה, גרמני שמלווה את השיירה על אופנוע עם סירה, סובב את הראש וראה אותי חוזר לתוך השיירה. הוא עשה סיבוב, עצר על ידי, הוציא את המקלע, הריב לתת לי מכה, אבא מתוך השיירה, התכופף מעליי והוא קיבל את המכה. ואז הוא חטב בקטר ו... בראש. הייתה מכת המוות. פתחו לו את הראש, אני יודע, זה דברים שרדפו אחרי שנים, עד היום הזה. ואז הוא אמר לנו, משפחה, הוא היה, שהוא עדיין בטוח שהיטלר יפסיד את המלחמה. הוא רק לא יודע מי איתנו יישאר בחיים. אבל אם מישהו מאיתנו יישאר בחיים, יש רק מקום אחד, זה להגיע לארץ ישראל. חיים הוא אחד הזיכרונות הכי טובים והכי חמים שהיו לי בילדות. הוא היה מנהל בית ספר בבורגטה כשאנחנו למדנו בו, הילדים שלי עד חנק. הוא היה מורה, מנהל ומחנך וגם כמו עובד סוציאלי עם הילדים שהוא קשה להם ללמוד. מה זה עובד סוציאלי? מה זאת אומרת מנהל? כמו שיש עכשיו עובד סוציאלי וזה, הוא היה גם הכל. הוא היה אוהב לעזור, אני שמעתי מאבא שלי. ילדים שלא יכולים ללמוד, איך אומרים לזה, שלא קלטו. ילדים שיש להם בעיה בלימודים, הוא היה עוזר להם יותר בשעות אחרות של הזמן. אני כמובן לא הייתי, אבל אבא שלי סיפר לי. אבא שלו יצחק ביטון, גם הוא היה מנהל של אבא שלו. מה, מי לא? מי לא? כן. הוא היה אבא של כולנו, הוא היה דמות מחנכת שהעניקה המון חום לאנשים, והיו שם אנשים עם המון בעיות, זה היה שילוב של ילדים של ניצולי שואה עם ילדים מצפון אפריקה, והמון המון צרות היו שם. הוא הכיר כל ילד לא רק בשם, אלא את הסיפור שלו ושל ההורים שלו, ואם הם היו באושוויץ או שהם היו בטרבלינקה, והוא ידע שלהורים קשה לשלוח אותו לבית ספר, כי לאמא קשה להיפרד מהילד לשלוש שעות אפילו. והוא ידע שבמשפחה אחרת הילד צריך, כבר קם ב-4 בבוקר בשביל לחלוב את הפרות במשק של המשפחה, כי אני מדברת על אמצע שנות ה-50, שזו תקופה מאוד, או סוף שנות ה-50, זאת הייתה תקופה קשה מאוד. ממש לא יאומן מה שהוא היה עושה. הוא היה עושה המון למען התלמידים הטובים, ואת התלמידים שהם לא יכלו להישאר, כמו היום שלחו אותם לחינוך מיוחד, הוא היה חינוך מיוחד. החינוך מיוחד, את יוסי אסה, את גודל, את הכי הקשים, זה היו צמודים אליו. את כל הדולות שהיה גודל לילדים שהיו משחק בהפסקה, אני הייתי לוקח לו. הוא היה נותן לי. כל הג'ולות, סביבונים, הכל זה היה בשבילו. הוא עשה דווקא אוזניים גדולות להרבה חבר'ה שהיו עושים לו בעיות. התרגיל שלו זה היה לסובב את האוזן בשתי ביטות בתח. אם היה עושה ככה, אוי ובוי, גמר.